מה שעשינו פה, פשוט לכל דבר יש פתרון. מישהי צריכה עצה? הבאתי לכם נצנצים. זה נצנצים אכילים. רגע שנייה. לקרוא להביא לכם? איפה שאת רוצה? בנות יצא לכם, וואו, מלא. לי זמן להיות נורמלי. אני רשמתי, נכון, זה מגרה אתכם. יפה. יום הולדת שמח חילה. את הסתדרת על מתנה לאמא שלך, לא צריכה לקנות לה שום דבר. עוד מתנה לאח, אני מבינה פה שאני מסתדרת אתכם במתנות. איזה יפה. באמת? איזה כיף. תודה על היום הולדת המאמר. היה 100 מ-10. 100 מ-10? אני גם. היה מושלם ומטורף. רוצות להראות את התוצאות שלכם? רואי החממה יבינו. החממה? החממה. זה לא של הדור שלך. אבל החורות גם השמיניה והליפי וזה. וואו, ילדות איכותיות. וואו, וואו, וואו. 10 רמות מעליו. מעל מי? תעשו מול הטיקטוק.